57 שניות לסיום הופסק המשחק על ידי המזכירות ברגע של מחלוקת. לטענת אנשי מכבי, קרנישובה זרק לסל אחרי שתמו 30 השניות של ההתקפה, והכדור צריך להיות שלהם. כך חשבו גם אנשי הטלוויזיה. אבל בדיקה שלנו מעלה, כי הזריקה נעשתה עוד לפני שתמו 30 השניות של ההתקפה. שופטי המשחק צדקו כשפסקו כדור בעיניים, והטעות היא של איש המזכירות יעקב בן עזרא. בן עזרא אחראי על שעון ה-30, והוא פשוט איפס אותו ברגע שהכדור נמסר לקרנישובס. התקפת בולוניה החלה כשעל שעון המשחק נותרו דקה אחת ו-28 שניות. הכדור עוזב את ידו של קרנישובס כשעל השעון נותרו 58 שניות ועוד 3 מאיות, דהיינו ההתקפה ארכה פחות מ-30 שניות. בדרך כלל הצופר מופעל אוטומטית כששעון ה-30 מראה 0, ורק לחיצה של בן עזרא יכולה הייתה לכוון אותו שוב ל-30. כנראה שמישהו במזכירות החליט להפעיל את הצופר ידנית. אין כל ספק שהצופר צפר כאשר כדור מזמן עזב את ידו של קרנישובס, וליתר דיוק 5 מאיות אחרי. מסקנה, הזריקה של קרנישובס נזרקה בזמן, שופט המזכירות טעה, שופטי המשחק פעלו נכון, ומכבי תל אביב הפסידה.